צרות של אחרים, שוב שלום לך יניר קוזין. שלום טל. אז בקמבודיה מישהו כן אמר המלך הוא עירום, או לפחות השאירו אותו עם חצי פרלמנט. כן, זה את האופוזיציה בקמבודיה, עשתה מהלך שאולי היה דווקא יותר מתאים לפרלמנט הפולני. למה? כי הם כעסו על זה שהם לא נבחרו לבחירות. לא עכשיו נבחרו... בפרלמנט הפולני אגב ממש כועסים כן, עליך. נכון, צודקת. בסדר. אז הם כעסו שהם כמובן לא נבחרו ונציגם לא נבחר להיות ראש הממשלה, והם החרימו את פתיחת הפרלמנט בקמבודיה, והחליטו במקום זה ללכת לאיזושהי עיירה קטנה ושכוחת אל. מה שקרה בפועל, השאירו בעצם את המלך שהוא צריך לתת אישור לפרלמנט לבד, ואי אפשר להצביע על הפרלמנט. בואו נראה את המהלך המעניין הזה של הקמבודיה. Opposition leader Sam Rainsy took the dispute over elections to another level when he arrived at this temple in northwest Cambodia. He and all 55 of his party's MPs gathered here in Siem Reap to boycott Parliament's opening session. Today, only half a nation is represented. So I still believe that the king should not have presided over half a national assembly representing only half a nation. The king opened parliament with Prime Minister Hun Sen and the MPs from his Cambodian People's Party under the shadow of the most serious political crisis in their 28 years in power. Only half of Cambodia's elected representatives were there, not enough to appoint the government. נו, וזה עזר להם? ממש לא עזר להם. כמה ימים אחר כך חלק מחברי האופוזיציה לא נשארו מאוחדים, הגיעו לפרלמנט, הצביעו, יש פרלמנט בקמבודיה, אפשר להירגע. יפה. אם היית ראה לחוצה. עכשיו אנחנו רגועים. כן. תראה, בסין המחאות האלה לא קורות, אבל יש שם איזשהו ניחוח של שינוי. כן, יכול להיות, ואנחנו נתחיל מסיפור פרטי דווקא. בן של גנרל במפלגה הקומוניסטית, הורשע בביצוע אונס ונשלח לכלא. לכאורה, סיפור די ספציפי, לא משהו מיוחד. העניין הוא שמקרה כזה לא יכל לקרות לפני 30 שנה, כי חברי המפלגה הקומוניסטית היו פשוט, בוא נאמר, מוגנים מפני כל הרשעה. חסינים, ובטח שהילדים שלהם. אז הבן הזה שגדל בארצות הברית התחנך במוסדות יוקרתיים בארצות הברית, כפי שהשכבות העליונות יותר באוכלוסייה במדינות האלה, וגם בסין נוהגות לעשות עם ילדיהם. נכון, הורשע ונכנס לכלא. האם יש רוח חדשה בסין, כמו שאת אומרת, או שאולי זה רק מקרה ספציפי? בוא נראה. They are called Fuardai, or second generation rich. They are the children of the powerful in China, born after the country opened its economy in 1979. They have never seen the hard times so many here endured. Li Tiani is one of them, the 17-year-old son of an army general, his mother, a famous singer. He drove a $100,000 luxury car at 15 and attended a private school in the United States. But that life came to an end on Thursday. Li Tiani was convicted of gang rape and he'll spend the next 10 years in jail. But more than gaining the public's attention, Li's case has sent a message. Even though he was well known and connected, he still has to spend many years in prison. I think he deserves it. As long as you commit crime, no matter if you are second generation rich or not, you will still be punished. כן, רוחות של שינוי, תשמע. או שכן או שלא. או שכן, בדיוק. כן, זה... לא בטוח. עוד לא נעקוב ונראה. כן. בסין יש שינויים. לא, גם... בספרד דווקא. לא, אז רגע, אתה לא... בספרד גם יש שינויים, אם כי קצת אחרים, אנחנו מדברים על שינויים בשעון, נכון? נכון, את יודעת, אם היינו חושבים ש... טוב, ככה אומרים, עצלנותם של האזרחים הספרדים נעוצה בתרבות הסיאסטה, מנוחת הצהריים, אז לא, מצאו סיבה חדשה. הסיבה היא השעון, או יותר נכון, השעה. הרצפה עקומה, בקיצור. בדיוק. כן, מתברר okay. שהזמן בספרד מכוון לזמן של גרמניה. משהו סיפור היסטורי. עכשיו רוצים לכוון את הזמן, כמו שצריך להיות, לזמן בריטניה. איך זה קשור לעצלנות? בכתבה של יורוניוז. בוא נראה. A parliamentary commission in Spain looks set to approve a report suggesting the country switches its time zone back in line with Britain. The decision to change the hour was originally taken during World War II so that Franco-Spain could be in step with Nazi Germany. Many believe the change has had a dramatic effect on Spanish life. We are the leaders in the number of working hours in Europe, but we are less productive. In terms of profitability, we see the difference. People work better and are more productive and more concentrated. Here, we come back to work after a two-hour lunch break. The Commission says the move will shorten the Spanish working day to the traditional British 9 to 5. It also claims the move will improve family life.
The report is non-binding, but will be forwarded to the government for consideration. דעתי חברי הממשלה שמתכנסים לדון בדוח הזה חייבים סיאסטה, אבל אני מקווה שהם יקחו. טוב, אז יזיזו את השעון, אבל מה עושים הסיאסטה? עכשיו תהיה חצי שעה, זה יספיק לספרדים? לא יודע, תשמע, אולי אנחנו צריכים את הסיאסטה. נראה לי שזה הזמן לצאת לסיאסטה. זהו, בדיוק. ושחלילה לא תחשוב שאני חושבת שאתה עצלן. יניר קוזין, לך לסיאסטה שלך. תודה רבה לך.